דבר. אכן, למרות שלביבוי אין הרבה ניסיון בזירה, ואין לו גם הרבה אוויר. נכון, הוא בהחלט ידע לשים את הרגל על החבל כדי להוציא את עצמו מהמצב הזה. התמצאות פשוט מצוינת של הבחור. אני רוצה רק לספר לצופים שלנו שמי שחושב שזה קל מה שאתם רואים פה, טועה לגמרי. דרוש פה הרבה כושר גופני, הרבה אתלטיות, וכמובן מורה ומנטור כמו גרי וולף. אתה תקבל את התשלום שלך אחר כך. איזה בולדוג יש לנו פה של ביבוי אדרנלין. בולדוג, קומביינד בולדוג, בולדוג משולב עם בדי סלאם פשוט, עם בדי סלאם, הד סלאם פשוט, מהלך מושלם. והאם אתה חושב שזה יעזור לביבוי אדרנלין להתאושש ואולי להפוך את הקרב הזה? הוא כבר התאושש. תסתכל עליי, אני חושב שיש לו סיכוי לא רע בכלל לנצח את הקרב. תשמע, בעיטה לצלעות שעכשיו קיבל עידן בולדר, זה לא יעזור לאף אחד, זה פשוט כואב. מניסיון, זה כואב. שוב פעם, התחה של בולדר על צידי הזירה, ושימו לב שוב פעם על ההתאוששות ועל האדרנלין שזורם עכשיו בגופו של ביבוי אדרנלין. יש לנו ארם דרגים כאן של שתי החבר'ה. תשמע, הם נותנים פה הכל, אני לא יודע כמה אוויר עוד נשאר להם, אבל גבירותיי ורבותיי, האירוע הזה, רסלינג ישראלי 2009, הד סיזרס עכשיו של ביבוי, פשוט עומד כרגע מעל כל מה שציפיתי לו. ואני מתנצל גרי ידידי, אבל משהו קורה מאחורי הקלעים, אנחנו חייבים לעבור למצלמות שלנו שם. וואו, מה? WTF, מה זה היה? תגיד לי. ראינו עכשיו את סייקו די המפחיד. אני מצומרר, אני רציני לגמרי, זה היה... מי האיש הזה? אני רוצה לברוח מהמקום. לא, גרי, תשב פה איתי, כי אנחנו חוזרים לקרב. תשמע, אין לי מושג מי זה מתאבק הזה, אנחנו נשיג עליו עוד פרטים, אני בטוח. איך אמרת קוראים לו? סייקו די. סייקו די. אנחנו ננסה למצוא עליו עוד כמה פרטים, אבל הוא נראה לי מאוד סייקו הדי הזה, ואני אישית לא הייתי רוצה להתקל לו בסמטה חשוכה בדרום תל אביב. אני בהחלט מסכים איתך. יש לנו לגדרופ פה של ביבוי אדרנלין, שמפגין כאן יכולת מופלאה. תשמע, אני עדיין בהלם ממה שראינו, אבל אני קצת התאושש כדי לשאול אותך שאלה. אנחנו ראינו פה קרב עם הרבה מאוד תהפוכות. ראינו פה את עידן בולדר פותח בצורה יוצאת מהכלל, וראינו את ביבוי אדרנלין חוזר מהקבר, ושוב פעם בולדר מוריד אותו, ושוב פעם ביבוי חוזר, ועכשיו איזה מונסולט. מונסולט מושלם, שזה האם זה יעשוף? 1, 2 לא! עידן בולדר יוצא גם מזה? זה היה קרוב, אני הייתי בטוח שזה הסוף. תשמע, הבחור הוא כנראה ווינר אמיתי, אם הוא מסוגל לצאת ממצב כזה אחרי מונסולט מושלם של ביבוי אדרנלין, שמרגיש את האדרנלין של הקהל, הוא שואב את הכוחות, ואנחנו יודעים טוב מאוד מה זה מסוגל לעשות למתאבקים. נכון, הקהל מעודד פה את ביבוי אדרנלין, והוא עכשיו חוזר וידו על העליונה. אנחנו רואים את העדות שבולדר מקבל מהקהל, Let's go בולדר, ועכשיו אני ראיתי מכה לא חוקית שם, לכיוון, אנחנו אולי נראה את זה בריפלי אחר כך, אבל שימו לב, יופי של התחמקות. גם אני לא מצליח להבין מאיפה הבחורים האלה שאוהבים את הכוחות להתאושש ממצבים מאוד קשים, ושוב פעם הטלה מצוינת. איך אתה היית קורא למהלך הזה, גרי? תרגיל יפה בהחלט. תרגיל יפה בהחלט, שזה TIB, תרגיל פנטסטי. אפשר לקרוא לזה פאורבום בפוך אם אתה רוצה. נכון מאוד, שנתרגם את זה לעברית, זה פאורבום, זה פצצת כוח, הטלת פצצה, מוב שמאפיין מאוד מתאבק שאני אישית מאוד מחבב בשם קווין נש. כבר הזכרנו אותו קודם, אבל נזכיר אותו שוב. אני מעדיף שתזכיר את סייקו סיד. נכון, בטרם הוא נקע את קרסולו בצורה מזעזעת. אני מציע לכם, בואו נראה מה קורה עכשיו בזירה. יש לנו את עידן בולדר, מנסה לבצע את תרגיל סיום שלו. יפה מאוד, יופי של כמעט מוצא את הראש של בולדר, אבל בולדר מצליח להתאושש. בעיטה מצוינת לצלעות של עידן בולדר, ולמרות ההתחמקות בולדר עכשיו חוזר ומצא את תרגיל הסיום שלו, הבולדרס בום, וזה יהיה הסוף. 1, 2 ו3. כן, עידן בולדר המנצח הראשון באירוע רסלינג הישראלי 2009 של IPWA.
לאין ספק מתאבק שאני אישית חושב שנשמע עליו הרבה בהמשך. זה היה אחד הקרבות הכי יפים שראיתי, ואין ספק שמגיע לעידן בולדר. כל הכבוד, אבל גם לביבוי אדרנלין שנתן פה פייט מצוין. אכן בהחלט מגיע לשניהם הרבה כבוד. בואו נספר לצופים שלנו מה יקרה פה בהמשך. אנחנו נפגוש קרב נשים ראשון בשידור בישראל של אירוע היאבקות מול קהל כמו שצריך. בוטי לישס נגד קלרה קרופט, שאתה סיפרת לי שהיא בדודה של לארה קרופט. נכון, וזה קרב שדי הדליק אותי, כי אני מאוד אוהב בחורות עם אקדחים. אני ממליץ לאף אחד פה לא להפסיד את הקרב הזה. בינתיים אנחנו רואים את דן בולדר מודל המעריצים שלו, והוא הצליח להביא פה די הרבה מעריצים. מסתבר שיש בולדרמניה בנתניה, ברמת גן. זה לא מתחרז. אז תשכח המשפט האחרון ובוא נתרכז במה שנראה לזה. רגע. זה הסייקו די הזה שדיברת עליו קודם, שראינו אותו קודם בצילום ההזוי הזה במרתף. אתה נשאר פה לבד, אני בינתיים הולך להביא מים. אתה לא הולך לשום מקום, אתה לא משאיר אותי לבד. מישהו צריך לעצור את האיש הזה, מכיוון שאנחנו רואים שביבוי אדרנלין כבר מוטש מהקרב הקודם. אני קצת צמא, אני הולך להביא מים, הולך לשתות. גרי, אתה לא הולך לשום מקום. גרי! טוב, תלך, אבל תביא לי גם משהו לשתות. אתה לא משאיר אותי פה לבד. מה סייקו די עושה פה בעצם בזירה? מישהו חייב לעצור אותו, אולי אנשי הביטחון של המקום, מכיוון שהוא... אני רואה פה את הנייר ולא רשום פה שום כך. אומייגאד, הוא הולך לצ'וקסלם. אני מריח פה צ'וקסלם. אני לא הייתי רוצה להיות במקום הבחור המתאבק המצוין הזה, ביבוי אדרנלין, שמותח עכשיו לרצפה, מוטש וגמור, ולפי דעתי מישהו חייב לעצור את סייקו די, כי הוא נכנס פה להתקף היסטריה שאני לא הייתי רוצה להיות על הזירה כרגע. אתה היית רוצה לעצור בעדו? אני אתעלם מההערה האחרונה שלך, ואני רק אומר שמישהו חייב באמת לפנות את האיש הזה מהזיר. זה בלתי אפשרי, גרי, שאנשים ככה נראה לך שמישהו רוצה לעצור בעדו? ולא, באמת, לא מספיק שהוא עושה לו את הצ'וקסלם, הוא גם דורך עליו והולך עליו כמו שטיח משומש.